שלום לכולם, פדיקסול כאן, וברוכים הבאים לפרק הראשון של הסדרה איך נשחק. היום אנחנו נתחיל במשחק CSGO, המשחק הכי טוקסיק והכי חרה שאני מכיר, אבל בכל זאת, רובנו משחקים בו. טוב, שלב ראשון בלהיות שחקן פרופשנל ב-CSGO, זה ללכת לפרופיל שלכם בסטים, זה דבר מאוד חשוב, ללכת ל-set name, לשנות את זה לאיזה שם רוסי, שם רוסי כדי שתתחברו לקהילה של ה-CSGO בעצם, שמות כמו התותח של השכונה, או בוא נגיד ג'ונסון נושמות כאלה. לא, זה לא עובד ב-CSGO, אנשים לא יקבלו אתכם. בשביל להתחבר לקהילה של ה-CSGO ולקהילה של הקומפטטיב, אתם צריכים לקרוא לעצמכם שם רוסי. אני לך פעם על דימיטרי. אחרי ששיניתם את השם שלכם ושמתם תמונה של רוסקי, תמונה שמראה שאתם בעצם חלק מהקהילה הרוסית, יש לכם כמה דברים לעשות לפני שנכנסים לקומפטטיב. יש לכם את הדבר הזה פה למעלה שנקרא אינבנטורי, ששם בעצם אתם בוחרים סוגים של נשקים שאתם רוצים לשחק איתם. אתם הולכים ל-Loadout, ופה אתם רואים, רשום לכם פה Desert Eagle, שזה לא... אנשים פרויים, לא משחקים עם Desert Eagle, משחקים עם R8 Revolver. זה השלב הראשון שהם צריכים לעשות, לשנות ל-R8 Revolver. ושכחתי, יש לכם גם OM4 או M4A1S. אם אתם שחקנים פרופשיונלס, כמו דימיטרי, שנמצא איתכם פה, הייתי הולך ל-Limbo's Gunstick, שזה בעצם ה-M4A4. כי לפי דעתי זה נשק של ספרי, ואתה בתור רוסקי, אתה צריך להשתמש בנשק הזה. אתה צריך להראות לקהילה שאתה אוהב נשקים שהם חוררים. לא נשקים כמו M4A1S, שיש לזה 20 כדורים וזה נגמר תוך שנייה. לא לא לא, אתם לא צריכים את זה. אתם צריכים M4A4. אתם עומדים להיות השחקנים האחרונים בקבוצה, ואתם צריכים לעשות את הקרי. ועל מנת שזה יקרה, צריכים הרבה הרבה כדורים. עכשיו אני אראה לכם איך בעצם אתם מוצאים את הסנסיטיביטי שלכם, שיגרום לכם להיות גלובל. זה פשוט מאוד. בזמן הזה שהמשחק הזה טוען לכם, יכולים לקחת את הבקבוק וודקה שלכם, בלי בעיה, לשלוף את זה מהמגירה הסודית, ולקחת שלוק גדול כמו שצריך, ולהיכנס לתי. כמובן להעלות את הווליום, כי אתם צריכים סאונד. נראה זה מספיק טוב. אוי אוי, אחרי שנכנסתם לדאס 2, קניתם לעצמכם AK-47 כמו שצריך. אני הייתי ממליץ לשים עליו איזה סקין סטאטרה כמו איזה דרגון לור AK-47, כדי שתרגישו קצת יותר פרויים. מה שאתם צריכים לעשות זה לצייר פה עיגול, אוקיי? עיגול בגודל הזה. מה? אחרי שציירתם עיגול, בואו נדמיין שיש פה עיגול, אוקיי? אני לא יודע מה קרה. אתם צריכים לזוז מצד לצד ולנסות להשאיר את הכוונת באמצע העיגול. בוא נגיד שהדף הזה, זה העיגול, אוקיי? זה העיגול. כל מה שאתם צריכים לעשות, זה ללכת מצד לצד, ולבדוק שהסנסיטיביטי שלכם נשאר בתוך העיגול. אחרי שבדקתם שהסנסיטיביטי שלכם נשאר בתוך העיגול, למרות שאתם הולכים, דבר שני שאתם צריכים לעשות, זה ללכת ל-T-Spawn, למקום שאתם יכולים לקנות בו דברים. רגע, אני אסתדר. שיט, נגמר הזמן. בואו נגיד שעכשיו התחלנו ראונד בקומפטטיב. אתם עכשיו, אחרי שמצאתם את הסנסיטיביטי שמתאים לכם, צריכים לקנות P90. זה הנשק העיקרי שלכם במשחק. P90. ועכשיו, שמצאתם גם את הסנסיטיביטי הפרפקט שלכם, אתם יכולים לעשות רש לבי. וזהו, זה די פשוט, אוקיי? פשוט עושים רש בי. ולפני שאתם נכנסים לבי, הכי חשוב, זה להתחיל חורר. זהו, פשוט מאוד, וככה אתם מגיעים לגלובל אליט. זהו, עכשיו אתם מוכנים ללכת לקומפטטיב. אחרי שעשינו לעצמנו את האינבנטורי המושלם, מצאנו את הנשקים המושלמים שלנו לקומפטטיב, מצאנו סנסיטיביטי, מצאנו את הסטינגס, מה שאנחנו צריכים, אנחנו יכולים סוף סוף להיכנס לדפמאץ', ששם זה נגד כולם, ושם אתם יכולים באמת לבדוק את הסקילים שלכם. אז בואו ניכנס רגע ונבדוק מה למדנו בינתיים מהחמש דקות האלה שלימדתי אתכם קצת טיפים. בואו נראה איך זה עובד על אנשים. Let's roll. טוב, אז חברים, תנו לי קצת מוזיקה ל-insane play שאני אוהב לעשות. But if I get elected president, I will bring it back. Bigger, better, stronger. Bigger, better, stronger. Bigger, bigger, better, stronger. Bigger. אחרי שעשיתם מינימום של 30 קילים, ואל תפריע לי באמצע שאני... אחרי שהגעתם למינימום 31 קילים, או 30 קילים, יכולים סוף סוף לעשות דיסקונקט וללכת לקומפטטיב, כי זהו, אתם מוכנים. אתם יכולים להתחיל לשחק CSGO כמו בני אדם רגילים, וכמובן שבוחרים
דס 2. זה המפה שלכם. זה המפה שתיקח אתכם לגלובל. פה זה הזמן שאתם עוד פעם לוקחים את הוודקה שלכם. וואי וואי, נראה לי, שברתי את זה קצת. לוקחים שלוק גדול. טוב, עכשיו, לפני שאתם תקשרים עם הטימייטס ואומרים איזה מילה, יש כמה מילים שאני צריך ללמד אתכם. אידי נחוי, רוסקי יסט וקקדילה. זה מילים שאתם חייבים ללמוד. קודם כל אתם מתחילים עם המשפט הידוע, רוסקי יסט? ישר. כמובן שאתם תפגשו רוסים, כמובן. You speak רוסקי? קקדילה, ברטן. אם הוא רוסי אמיתי, הוא יהיה נחמד אליכם, הוא יתקשר איתכם באותה שפה, ואתם פשוט תהיו חברים טובים לכל המשחק. עכשיו בואו נראה לכם את הטקטיק שאתם חייבים להשתמש בה עם הטימייטס. רש בי סוכה בלט. We go B, we win game. ראונד שני, אל תקשיבו לכל אלה שאומרים לכם לא לקנות, תעשו איקו, תקנו איזה נשק נורמלי. נו נו נו, אנחנו הולכים על ה-P90. לחורר לפני שאתם פורצים. מאוד מאוד חשוב, אני עומד למות, שוב פעם. לחורר לפני... כמו שאתם יכולים לראות, הטים כבר התחבר אלינו. אנחנו כבר בקשר טוב עם הטים. זה קורה בכל הרמות, אוקיי? זה שאני אנרנק לא אומר שזה לא קורה בסופרים וגלובה. וכמובן, רסס לפני שאתם נכנסים. חשוב מאוד לעשות את זה. פאק. אחרי שכבר ניצחתם 3 ראונדים בבי, יכולים סוף סוף ללכת ללונג, ואותה שיטה, פשוט לרסס. פרינטו פוז קומיץ... מה הוא? דובריה אוטרה. דובריה אוטרה. אני אקח את זה כאילו הבין אותי. כמו שאתם יכולים לראות, לקחנו 4 ראונדים בלי בעיה. ממשיכים עם העניין של ה-P90. על פחד. הכל בסדר, אין ממה. טוב, ברגע שאתם רואים שאין לכם מספיק כסף ל-P90 וארמור, דבר פשוט מאוד. אתם קונים את הריבולבר, שזה נשק מאוד טוב, פצע... או שפשוט מבקשים דרופ. איימבוט. עוד שיטה שיכולה לעבוד במקרים כאלה. קודם כל נעשה בוא איזה נבל אפס עוד פעם לטים. זה פשוט להתקמפר. לשבת, לשתות קצת מהוודקה. רואה שם משהו ברוסית? וכן חברים, וככה אתם מגיעים לגלובל. תודה רבה שצפיתם בסרטון, אני מקווה שאני לא עושה עוד סרטון כזה. זה היה חרא של משחק, לא מאמין שאשכרה קיבלתי בן. וזהו חברים, זה כמו שאתם צריכים לדעת כדי להיות שחקנים פרופשיונלס ב-CSGO. מקווה שנהנתם מהפרק הזה של איך לשחק. אנחנו נתראה בסרטון הבא.